פתחנו בשיר שירים הסורר, מילים ולחן של אהרון עמרם, עיבוד ברק עודד. זהו שיר אהבה והלל של הגבר לרעייתו האצולה. הבעל מתאר את יופיה, יפה ולבנה כסהר וברק החמה, וגם את תכונותיה הנעלות, דבש וחלב תחת לשונך,
קולך ערב וריחך בסמים. חלק ממילות השיר שנלקחו משיר השירים. מילות השיר שנלקחו משיר השירים מחזקות את הקשר המיוחד ואת ההערצה של הבעל לאשתו, ואולי יש גם השלכה למערכת היחסים המיוחדת בין הקדוש ברוך הוא לכנסת ישראל, כפי שמובא בשיר השירים. אהרון אמרם, שחיבר והלחין את השיר הזה, שר מגיל צעיר שירים רבים משירי הדיוואן ומיהודי תימן. אנו, כנציגי ראש העין, שמחים וגאים להמשיך במסורת זו. הסולנים בשיר הזה, דרורה, אורה וגדי. ונמשיך בשיר עודה לאלי. עודה לאלי הוא שיר שמבטא כיסופים לגאולה לציון. בעיבוד ניתן למצוא שילובים של הומופניה, קוורטות וקווינטות מקבילות וכן הרמוניות מערביות מקובלות. כתב המשורר רבי שלום שבזי, הלחן עממי, העיבוד של ברק עודד והסולנית דליה אקבאיוב.
ואני אספר לכם קצת על מקהלת מזמורי תימן. מקהלת מזמורי תימן נודע לפני כ-12 שנה כמקהלת הדגל של העיר ראש העין. במקהלה 36 חברים, שחלקם לא נמצאים איתנו מסיבות של מחלה של החורף, גברים ונשים שמייצגים בשירתם את אופייה המיוחד של העיר ראש העין. ייחודה של המקהלה בשילוב השירה התימנית הדתית והשורשית של בית אבא עם שירת ארץ ישראל המודרנית. הרפרטואר העשיר מורכב ברובו משירים תימניים אותנטיים הלקוחים מהתחום הפרליטורגי ומבוצעים בארבעה קולות בליווי תוף קד בלבד, על פי עיבודים מודרניים, אך גם משירי ארץ ישראל ושירה חסידית, גם את אלה אנחנו שרים. המקהלה זכתה בפרסים שונים בתחרויות בישראל ובדיפלומת זהב בקטגוריה פולקלור בפסטיבל שירת הימים שנערך בנתניה ב-1998. באוקטובר האחרון הופיעה המקהלה בתחרות בינלאומית בריבה דל גרדה שבאיטליה וזכתה בדיפלומת כסף. המקהלה מקווה כמובן להגיע גם לדרום קוריאה. ונמשיך בשני השירים הבאים, השיר הבא, צור מנותי, שכתב המשורר רבי שלום שבזי, הלחן עממי והעיבוד של ברק עודד. זהו שוב אחד השירים שלקוחים מתוך הספר, ספר השירה של התימנים, הדיוואן. בפתיחת השיר יש מוואל שמאפיין את השירה המזרחית בכלל וגם את השירה התימנית, ועליו מופקדים גדליה ודליה. אחריו השיר שמע האל, שזהו שיר תפילה שבו מבקש היהודי להביע את אפסיותו מול גודל הבריאה וכבודה. כתב את השיר המשורר רבי שלום שבזי, לחן עממי תימני והסולן יוסי מדרי. Sur manati wa hamada helagi sur manati sur manati.
Shire Dawid Tehillah, Tehillah Dawid Tehillah, Shire Dawid Tehillah.
ספרי תמה. כתב המשורר סעדיה בן עמרם, לחן עממי, עיבוד ברק עודד, שיר אהבה קלאסי, שיר חתנים שמיועד לשמחת חתונה. הסולנים גדי וישראל. וברצוננו, מקהלת מזמורי תימן והמנצח ברק עודד, להודות למארחים שלנו, מקהלת קולות מבת ים. תודה רבה על ההזמנה ושמחים להשתתף. דרך אגב, לגבי המילים אתם יכולים לעקוב, אלה מילים בעברית, רק ההגייה שלהם קצת לא מוכר לכם. המילים בעברית, כל המילים בעברית. אני נותנים לאחר. ספרי תמו, ספרי תמו, תמימו, ספרי תמו, תמימו, ספרי Amen.